שלום לכולם, אני נועם, וזהו משחק סטארקראפט 2 ישראלי, והשחקן הישראלי הוא לוטפ בתור הפרוטוס הסגול, היריב שלו הולך להיות ויירוס, זלטן בתור הזרג הצהוב. כפי שאתם רואים, כמובן, החשבון שמשוחק פה ווף ווף, זהו האח של החשבון של האח של לוטפ. הם כנראה אוהבים לשחק עם היוזר אחד של השני רק בשביל לשגע את השדרנים, שאולי יום אחד ישדרו את המשחק שלהם, או מסיבות קצת יותר נורמליות אבל עדיין מגוחכות בעליל. בכל מקרה, אנחנו רואים פה את לוטפ בצד השמאלי של המפה, ואנחנו מיד נראה אותו מציב פה את הפיילון בכניסה לבסיס שלו. הוא רוצה לעשות חסימה כמה שיותר מוקדם. זלטן הוא בחלק התחתון של המפה, המפה היא The Shattered Temple. האוברלוד כבר נשלח למיקום האווירי הקרוב, וגם כן לא טיפ עכשיו שולח את הפרוב שלו לכאן, ומיד כפי שראיתם שלח לפה פרוב קטן, ראה את האוברלוד ושינה את הזווית סקאוטינג של הפרוב שהלך לכאן. הלך לכאן כי כנראה זהו טורניר שמאפשר לשחק במפה הזאת, The Shattered Temple, עם מיקומים קרקעיים קרובים, לא דבר נעים בכלל, אבל אנחנו לא מקבלים את זה במשחק הזה, אנחנו מקבלים עכשיו את המיקומים האווירים הקרובים. ו כן, זהו משחק במסגרת טורניר שנקרא Game Creds Cup, טורניר שבועי על 100 יורו פרסים, כל אחד יכול להירשם, בהחלט כל הכבוד ללוטפ שנרשם לזה. גם אם הוא לא בהכרח יזכה ב-100 יורו האלה, הוא זוכה לשחק נגד שחקנים ברמה גבוהה מאוד, ועכשיו אנחנו כבר רואים את הדרון הזה שנשלח לכאן במטרה להפוך להצ'רי ב-14 ספליי, והפרוב הזה רצה לחסום את זה, אבל הוא לא יצליח, הגיע לכאן מאוחר מדי. אז כן, יש לנו כאן הצ'רי שנבנה דבר ראשון. ווף, לעומת זאת, סליחה, לא טפ, לעומת זאת, בונה פה את הגייטווי שלו, דבר ראשון, לא איזשהו פורג' או משהו כזה, אז לא יהיה לו פשוט להציב לחץ בשלב המוקדם מאוד של המשחק. זלטן גם כן עכשיו יציב מיד את הספונינג פול שלו, אפילו יצר עוד איזשהו דרון אחד קטן, הלך על 14 הצ'רי, שני דרונס אפילו, 15 פול, וכן, אני לא חושב שבמקומים האלה יכול לצאת צבא ממש מוקדם שמשפיע על זה יותר מדי, על זה שהפול שלו הייתה מאוחרת בעוד איזה חצי דקה, אז זה לא נורא בכלל. מוציא כמה שיותר דרונס בשלב המוקדם של המשחק. וכן, יכול להיות שאתם לא מכירים את ויירוס זלטן, אז כן, אני קורא לו זלטן כי ויירוס זה שם של קבוצה מקצוענית בסטארקראפט 2, חברים בשחקנים ברמה גבוהה מאוד כמו נאמה וסטיני ואלפי, קבוצה פינלנדית עד כמה שאני יודע, ויכול להיות שזלטן גם כן פינלנדי, אבל אני לא רוצה להבטיח לכם את זה. ונראה בהחלט מה לוטופ יכול לעשות נגדו. אנחנו פה בסיבוב בשלב המוקדם של הטורניר הזה, עדיין לא בגמר או משהו כזה, אז זה עדיין best of one, המנצח עובר לשלב הבא בטורניר, המפסיד הולך הביתה. ואנחנו עדיין גם כן משחקים על פאץ' 1.3.2, שזה אחד אחורה מהפאץ' הכי חדש ששוחרר הבוקר לאוויר העולם על ידי בליזרד, אז אין לנו פה דברים מתוך כמין קרון, עוד 40 שניות על הוורפ גייט, עדיין רק 140 שניות, וזה כל מה שיקח לעשות ריסרש לזה. אני חושב שעדיין אין סיבה שלא נראה משחק יפה מאוד ברמה גבוהה מאוד בשני הצדדים האלה, ואפילו נשים את ה-name tags שלהם למעלה, למה לא, כדי שנראה כל הזמן את הספליי, מי מוביל, מי לא מוביל ומי צריך להתלונן לשופטים. אני רוצה גם כן לציין פה את האוברלוד הזה, אנשים, אם אתם משחקים בתור זרג נגד, למעשה נגד כל גזע, אין סיבה לא להחביא כאן אוברלוד למעלה, אז יש פה את הסוג הזה, ואנחנו נראה עכשיו עכשיו בקושי רואה את האוברלוד הזה, אפשר אני חושב אפילו להחביא אותו טיפ טיפה יותר שמאלה גם כן, שלא יראו אותו. אני לא רוצה להבטיח, אבל עד כמה שאני זוכר מהמשחקים שלי במפה הזאת, אפשר להחביא כאן אוברלוד, והאוברלוד הזה כמובן מספר כל מיני דברים, מספר שנבנים פה עכשיו שני גייטווייז, אז הוא רואה עכשיו שלושה גייטווייז, הוא לא יודע אם יש רביעי בדרך, אבל הוא הולך להעלות כאן זרגלינג למעלה, לראות שיש כאן סנטרי גם כן, ואם יש סנטרי אז זה בהחלט מספר את הסיפור, שכנראה אנחנו נראה כאן סוג של פרי גייט אקספנשן. הזרגלינג הזה אפילו נופל וחבל, לא היה סיבה שזה יקרה. זלטן מחתו עכשיו עם הרבה מאוד דרונס ועוד כמה דרונס בדרך, עלה כבר כל הדרך ל-27 דרונס, מסיים עכשיו עוד חמישה, יש לו את הרוץ' וורן שלו בדרך כדי להרגיש כמה שיותר בטוח באטמו. ספיד לזרגלינג זה עכשיו מתחיל מאוד מאוד מאוחר, הספיד לזרגלינג זה, אבל כמובן שבשלב המוקדם מאוד של המשחק רק אני ארגיש בטוח להיות בלי הספיד לזרניז כמה שיותר זמן, הוציא כמה שיותר דרונס. עכשיו עוד ועוד סנטריז יוצאות, נראה לי שהסנטריז דיבה לפה ודגדגה את האוברלוד, לא, הוא נראה לי בריא ושלם. אנחנו רואים את הוורפ גייט מסתיימים, סנטריז יוצאים קדימה, נקסוס כבר מוצב, הזרלינג הזה אפילו ראה אותו, כן, ראה את הנקסוס, יודע בדיוק מה התוכניות של היריב שלו, יכול להמשיך לבנות את הדרונס כמה שיותר זמן עכשיו זלטן, ואפילו להמשיך להרחיב את הקריב שלו, טיפ טיפה לחבר בין הנפסים לקריב, או שלא, בינתיים
כן, הוא רוצה להרחיב את הקריפ. לא בטוח מה הוא רוצה לעשות לזלטן, זה מה שבטוח. ייתן עוד איזשהו יריקה קטנה על ההאג' הרי, יוציא עוד כמה לארווה. אבל עכשיו תראו את לוטף מתקדם קדימה לכאן, ולוטף עכשיו הצליח להגניב פרו פנימה ובנה פרוקסי פיילנט בתוך הבסיס, בתוך הבסיס של היריב שלו. עכשיו הוא מגיע לכאן עם צבא לא קטן, אבל גם כן לא גדול מדי, וזלטן נתפס עם המכנסיים למטה, אין לו צבא עכשיו בכלל, יש לו הרבה מאוד דרונס בלבד. הוא עכשיו מסיים איזה 10 זרלינגס וגם כן כמה רויצ'ס. הסטוקרים עכשיו עושים וורפין למעלה וגם כן למטה, ועוד פורספילד על הרמפה, פורספילד יפה מאוד של לוטף עכשיו מונע מכל הצבא הזה לרדת. הרויצ'ס מלמעלה יכולים לנסות לטווח בצבא של וורפין שיח עכשיו של לוטף שיציג את הצבא שלו הצידה, מחסל פה כמה דרונס, אבל עכשיו יוצאים עוד כמה ספידנינגס, מפילים פה איזה סנטרי, מפילים פה איזה שהיא סנטרי נוספת, פוקס פאר יפה של זלטן על הסנטרי, ועכשיו נשאר לו פסטוקרים בלבד, ולא יהיה לנו כאן עוד פורס פילדים על הרמפה. אנחנו רואים פה עכשיו זלוטים עושים וורפין למעלה בתוך הבסיס של היריב, סטוקרים נסוגים לאחור, רוצ'ט וזרניז רודפים פה אחרי הסטוקרים של לוטף בינתיים למעלה, זלוטים נכנסים לתוך המיינר ליין, בינתיים יכולים לתקוף פה את הפרוב, סטוקרים נאלצים לסגת לאחור בזמן שהם הרוצ'ט יורדים מהקריפ, והם לא יכולים להמשיך לדוף על הסטוקרים ללא קריפ, לא שדרוג מהירות גם כן. בינתיים הזלוט הזה מחסל פה את המלכה, עובד על הרוצ'ט וורי, ניקח לו הרבה מאוד זמן לחסל אותה. הרוצ'ט מחסלים את הזלוטים האלה, ומלמטה הסטוקרים מנסים להגן על על הפרוקסי פיילון של לוטף עכשיו, לא מצליחים בינתיים כי הגיעו הרוג'ט ויחסלו אותו. אנחנו רואים פה עכשיו זרניס ברכז המפה, אנחנו רואים פה עכשיו נקסוס שהסתיים, ואנחנו רואים פה מצב לא רע בכלל ללוטף מבחינת ההכנסה עכשיו, אבל הוא צריך להיזהר מהקאונטר אטק של זלטן שהולך להגיע עכשיו. זרניס הולכים להגיע לכאן, רואים הרבה מאוד סוקרים נסוגים לאחור, מחכים לעזרה של הרוג'ז. אנחנו רואים עוד כמה אקסטרקטורים נלקחים מצידו של זלטן, רוצה לעלות כמה שיותר מהר במעלה טכנולוגיה עם הגז. אנחנו גם כן רואים את לוטף עושה את אותו הדבר עם עם הסימולטורים שלו, לוקח גם כן את הרובוטיקס פסיליטי, ומבחינת כמה נזק שהוא עשה, אנחנו רואים שהוא חיסל פה 7 עובדים ליריב שלו, בהחלט לא רע בכלל. מבחינת גודל הצבא עכשיו והספליי, אנחנו רואים שיש יתרון לזרג בכמות העובדים, הצבא שלהם יחסית שווה בשווה, אבל תראו את לוטף לא פוחד לרגע אחד להמשיך להטריד עכשיו, שולח את הסטוקרים שלו קדימה בשילוב עם כמה סנטריז. אין לו פרוקסי פיילון באזור הזה של המפה, וזה יכול להיות מסוכן אם הוא יאבד את הצבא שלו עכשיו בלי יכולת לתגבר. עכשיו זרג נזרצים קדימה, סטוקרים נסוגים לאחור, פורספילדים שיפים שמונעים מהרוצ'ס להשתתף באימות הזה. בינתיים הזרגניז מנסים לחסל את הסנטריז ומחסלים אחת מהם, אבל גם כן את השנייה. סטוקרים עכשיו מנסים להגן עד כמה שאפשר, כל הסנטריז נפלו, פרובה בשביל פרוקסי פיילון, אבל זה יהיה כנראה מאוחר מדי עכשיו. אם הוא יציב אותו כל כך קרוב, יציב אותו עכשיו טיפ טיפה יותר רחוק, נאלץ עכשיו סוורפין לסטוקרים מאחור כל הדרך כאן בתוך הבסיס שלו עכשיו. לא, בינתיים יש לנו פה סטוקרים נגד רוצ'ז, והמספרים של הסטוקרים יפים, אבל תראו את לוטף לא רוצה להתחייב, יפה מאוד, יודע שהטבע של הזרג זה להמשיך לייצר יחידות כל הזמן, ועוד שנייה ייצאו עוד כמה יחידות ויחסלו לו את הסטוקרים, אז הוא נסוג איתם לאחור, לא רוצה להתחייב בינתיים. יש לו את הפוקסי פיילון שלו כאן מקדימה, הוא הולך לבנות כנראה עוד אחד כאן בצד. בינתיים הזרג על שני בסיסים, הוא על שני בסיסים גם כן, והוא יודע שזה טוב מאוד מבחינתו. עכשיו עושה וופין לעוד עוד סנטריז, בונה את האימורטל שלו, ספיד לרוטז רק עכשיו מתחיל. איפה הלר הזאת? כאן למטה הלר. זלטן יודע שהוא צריך בסיס שלישי כמה שיותר מהר, בונה גם כן כמה ספיין קולרים וקריפטומר כדי להגן על הכניסה לבסיס שלו. הרבה מאוד פרוקסי פיילונים עולים בשלוף עכשיו, יפה מאוד, אני אוהב את זה, יאפשר לו לתגבר מכל הכיוונים ברגע שהוא רק ירצה. אנחנו רואים אותם גם כן מנקה את הסלעים של הגולד, חושב כבר על התוכניות העתידיות, על הבסיס השלישי שלו, לא רק על ההתקפה. וזלטן גם כן פותח את הדלת לבסיס שלישי, הנה כבר אנחנו רואים שהוא ייקח אותו תוך רגע קט. יש לנו פה עכשיו אוברסיר שנכנס פנימה, רואה את התזמות של הרובוטיקס ביי, וזה חשוב מאוד לזרג לדעת בדיוק מתי הולכים לצאת הקולוסיסים, מתי הוא צריך לחשוב על קורפטורים, מתי הוא יכול להמשיך לבנות היידרות שהם ממש ממש לא אוהבות את הקולוסים. אנחנו רואים את ההיידרליסק דן איכן שהוא על המפה, כאן מאחור רואים את הספיד, את הריינג' להיידרליסקים בדרך, עדיין לא רואים ההיידרליסקים יוצאים, אבל אנחנו גם כן צריכים לראות את זה. לא יודע, ממשיך להריב את הקריפ שלו אם הוא רוצה להשתמש בהיידרליסקים, כי הם בהחלט יחידה שצריכה כמה שיותר קריפ, בסיס רביעי אפילו בדרך שם בשבילו, ולוטף עכשיו לא רואה את זה עם הפרוקסי פיילנט שלו כאן בצד. מצד שני, זלטן גם כן לא רואה את הפרוקסי פיילנט, הולך לעימות פה במרכז, זרגלינגס ורוצ'ז עכשיו פה נגד סטוקרים, סנטריז מאחור עם פורספילדים שמנסים למנוע, אבל תראו את השאטר טמפל, מפה פשוט פתוחה מכל הכיוונים, והרוצ'ז מצליחים לחתר, מנסים להגיע לכאן
סנטרים במרכז, סטוקרים בכל הכיוונים שלהם, עם מורטל חוטף את הפוטוספר ונופל הרבה מאוד סטוקרים כאן, ולא תבוחר לסגת לאחור נגד מספרים לא כאלה מפחידים של רוג'רס, ומאבד פה עכשיו את הסנטרים, זה היחידות היקרות מאוד שלו. אנחנו גם כן רואים שהוא מוביל עכשיו בספליי עם יתרון בגודל הצבא, אני רוצה להגיד, יחסית לא. כן, יחסית כן, סליחה, הוא מוביל בגודל הצבא, הוא מוביל גם כן בכמות העובדים, יפה מאוד, הוא למעשה לא נותן לזרק עכשיו לבנות עובדים, אנחנו רואים פה שזלטן גם כן נאלץ עכשיו לבנות את הספייר, במידה שייצאו הקולוסוסים כקולוסוס הראשון כבר יוצא הטווח שלו בדרך, ועכשיו לנו פה שוב פעם עימות רוצ'ז וזרגנינגז רודפים אחרי הסטוקרים שעכשיו נסוגים לאחור, אימורטל נשאר מקדימה, הוא לא תשכח אותו והוא נופל וחבל, האימורטל היחידה היקרה על המגרש כרגע, וזלטן גם כן ייסוג לאחור, וחשוב אני מציין שצלטן עכשיו לא יכול לייצר עובדים, זה למעשה פוגע בספליי שלו, הוא פוסק עכשיו לא תבונה עכשיו עובדים וצבא, והעימותים לא מפסיקים לקרות במרכז המפה, רוצ'ז נאלצים לסגת לאחור, היידרליסקים לא יצליחו לסגת עד שהם לא יעלו על הקריפ, ויש לנו עכשיו פה את הבורו וגם כן את השלושה ספיינקולרים שיאפשרו לצלטן לסגת. יש לנו פה שלושה זלוטים שעשו פה וורפין והם מצליחים לחסל את ההצ'רי, אני לא שמתי לב לזה בכלל, זלטן לא שם לב לזה בכלל גם כן, ותראו את לוטפ עם הרס יפה מאוד כאן, הצליח לחסל את ההצ'רי בגולד, מונע מהיריב שלו להתרחב כמה שאפשר, וגם כן לוקח את הגולד משל עצמו, לא מפסיק לרקוד עם הסטוקרים שלו קדימה אחורה בשילוב עם קולוסוס גם כן, ואנחנו רואים שהוא עכשיו יחסית עדיין מוביל בספליי קצת, נאלץ לבנות עוד כמה וכמה פיילונים, מוציא את הקולוסוס השני שלו כבר, וזלטן מחרטו עכשיו אולי ירצה להוציא כמה קורפטורים, יש לו את הבורו לרוצ'ז, יש לו את הבורו מובמנט לרוצ'ז, גם כן יעזור לו כדי לעבור את אותם פורספילדים, הבסי השלישי שלו עובד, עדיין לא משתמש בכל הגז שאפשר, אבל אולי צריך לבנות כמה שיותר דרונס כרגע, כי אנחנו רואים שיש לו 50 דרונס בלבד לעומת 70 פרובס עכשיו, אנחנו רואים עכשיו את הרוצ'ז באים לכאן, רוצים לחסל את הנקסוס הזה של הגולד, בוחרים לחסל דבר ראשון את הפיילון, אבל הנה מגיעים הסטוקרים והרוצ'ז האלה יאלצו לסג את הסטוקרים, יכולים לרדוף אחרי ההיידרות, ואנחנו רואים עכשיו עוד ועוד רוצ'ז מגיעים מהכיוון הזה, יחסלו פה איזשהו סנטרי, רוצים לחסל את הקולוסוס, לא יצליחו בכלל, אבל בינתיים הם מאפשרים, השני רוצ'ז האלה מאפשרים להיידרות ולרוצ'ז האלה לברוח, יפה מאוד, זלטן עכשיו גם כן משתמש בבורו כדי להעלות את החיים של הרוצ'ז שלו כמה שיותר מהר, הולך להתקדם לכאן ושימו לב לדבר הזה, ללוטפ אין כרגע אובזרבר פה עם הצבא, יש לו אובזרברים במקום אחר, יש לו אובזרבר כאן, יש לו אובזרבר במקום אחר גם כן, זה אותו אובזרבר סליחה, והרוצ'ז מגיעים לכאן עכשיו ולוטפ לא שם לב לזה, לוטפ עכשיו רוצ'ז עולים מן הקרקע, עושים פוקוס פייר על הקולוסוס, קולוסוס ראשון נופל, קולוסוס שני עכשיו חוטף פוקוס פייר, לא, הוא מכניס אותם מיד מתחת לקרקע, יפה מאוד, מעלה את ה-HP שלהם, ועכשיו הם יוצאים שוב פעם פוקוס פייר על קולוסוס שוב פעם, והם עכשיו נכנסים שוב פעם לקרקע, שימו לב למה שזלטן עושה, הוא מחסל פה את הקולוסים, ועכשיו ייכנס שוב פעם מתחת לקרקע, ואיפה האובזרברים של לוטפ עכשיו הוא סוף סוף מוציא אובזרבר והצבא הזה יוכל להתחיל לעבוד על הרוצ'ז, הרוצ'ז עכשיו יוצאים מהקרקע ונסוגים, אבל מהלך יפה מאוד של זלטן כאן שחיסל את חיסל את הקולוסוסים, הקולוסוסים היחידה הזאת היא המפחידה ביותר של הצבא של הפרוטוס, והקורפטורים עכשיו גם כן יוצאים, ולהשאיר את הכמות של הכמות של הקולוסוסים נמוכה זה דבר חשוב מאוד לזרק, אנחנו רואים גם כן שני רוצ'ז שמגיעים לכאן נמצאים מתחת לקרקע, יכולים לצאת ולהיכנס כל פעם לחסל כמה פרובס ולהמשיך להציק לאקספנשן הזאת, יש לנו בינתיים עכשיו קרב גדול במרכז, אין קולוסוסים אבל יש הרבה מאוד פורספדים והרוצ'ז מחליטים לסקת לאחור, קורפטורים אין להם הרבה מה לעשות כאן, ואנחנו רואים שלוטפ יסוג לאחור גם כן, לא רוצה לרדוף אחרי היריב שלו בזמן שהקריפ כזה קרוב, בזמן שהפורספלדים הונחו ואולי אין מספיק אנרגיה לסנטריז בשביל עוד פורספלדים, יש לו קצת אנרגיה אז אפשר להמשיך להילחם, אבל לא רוצה להיכנס לאימותים שהוא לא בהכרח ינצח אותם, וזה יפה, בטח שלא על הקריפ, בטח שלא שיש כמה היידרות מאחורה, מבחינת שדרוגים אנחנו רואים עכשיו שכמעט ואין לנו שדרוגים או אין לנו שדרוגים בכלל להתקפה של הצבא הקרקעי של זלטן, וחבל, אנחנו רואים עכשיו שיש לנו פלוס אחד שהסתיים בשביל הצבא הקרקעי, שני קולוסוסים פלוס שתיים בדרך גם כן, ואנחנו רואים עכשיו כל מיני טכנולוגיות מעניינות עכשיו שנבנות, יש לנו כאן שני
סטארגייטים שבונים וויד רייז, יש לנו עכשיו נקסוס רביעי שהסתיים חמישי שבדרך, לא טפ לא מפסיק עכשיו להתרחב בכל המפה הזאת, ממש כמו הזרג הוא משחק עכשיו, דארק שריין גם כן בדרך, ואנחנו רואים את הצבא של זלטן לא משודרג, ממשיך להיות אגרסיבי עם 175 ספליי, אבל רק 46 עובדים, זה אומר לעומת 76 שיש לו 30 ספליי יותר מושקע בצבא שלו, עכשיו בוחר להילחם כאן לא על הקריפ, אז זלוטים תקועים מאחור והוא מיד יסוג לאחור, יודע שהוא צריך להיזהר כאן, קורפטורים לא נכנסו לאימות הזה בכלל, אובסר גם כן לעזור מידע שיהיה איזשהו שטויות של דרמפלרים, וזה יפה מאוד, אפילו שהוא לא מודע לדארק שריין, הוא מסתובב עם אוברסיר מעל הצבא שלו, דבר מאוד מאוד חשוב, אתה לא רוצה לאבד את כל הצבא שלך לדארק טמפלרים. אנחנו רואים שהבסיסים שלו לא סאצ'ורייטד בכלל כרגע, תראו את המצב של העובדים כאן, אין לו מספיק עובדים כדי להשתמש, להכניס את הכמות המינרלים המקסימלית כרגע מהעובדים שלו. זלטן עכשיו בונה עוד כמה עובדים סוף סוף, ושני הצדדים האלה עכשיו מתקרבים למקס ספליי. עכשיו אנחנו רואים את הוויד רז יוצאות בשביל לוטפ, שלושה סטארגטים אפילו בונים עכשיו וויד רז, בונים קולוסוסים, והקורפטורים מגיעים לכאן במחשבה אולי לחסל איזשהו קולוסוס שיוצא, והם מוצאים פה דווקא וויד רי, יתקפו את הוויד רי, יחסלו אותה, אבל הוא בטח לא יהיה שמח לראות פה שלושה סטארגטים שבונים וויד רייז. עכשיו הוויד רי השנייה שלי גם כן יכולה ליפול, עוד וויד רי עכשיו מגיעה מכאן, וכל הסוקרים הולכים לבוא כדי לעזור, וויד רי שנייה נופלת, קורפטורים עם הרס יפה מאוד, אבל הגיע הזמן להשיג אותם לאחור, זלטן לא שם לב, זה עכשיו מתחיל לתקוף פה את הקולוס, אם קולוס ייפול זה יכול להיות מהלך, לא, אנחנו לא רואים פה שליטה בכלל, זלטן עכשיו ונסוג לאחור, כי יש לנו כאן דארק טמפלרים שנשלחו קדימה, וזה הסיבה שהוא שכב עם דארק טמפלרים, הלכו וחיסלו את הבסיס שלו בגול, דארק טמפלרים עכשיו מגיעים לכאן והולכים לחסל את הלר הזאת, הנה מגיע אוברסיר, הנה מגיע אוברסיר, והאם היא טיפול 22 HP, והיא לא נופלת, אני לא מאמין, 22 HP, והיא נשארת בחיים הלר הזאת, עשה לטרנספיוז גם כן תוך כדי מהלך יפה מאוד של זלטן, להשאיר את ההצ'ריז שלו בחיים, הלר שלו בחיים, אבל הוא איבד את הבסיס שלו בגולד, זה היה הבסיס שקרה לו את רוב המינרלים. עכשיו יש לנו גם כן קנונים שנבנים כאן מצידו של לוטפ, מנסים למנוע את הבסיס הזה, והם יצליחו כנראה, הדרון הזה עכשיו הולך להישלח לכאן והוא ייפול כמה שיותר מהר. המצב עכשיו הוא די פשוט מבחינת ההכנסה, אתם יכולים לראות את זה בצורה הכי טובה, הכנסה כפולה מצידו של לוטפ עכשיו, הולך להגיע לכאן עכשיו להילחם בחומה הזאת של הספיינקולר עם פורספילדים יפים מאוד, משאירים הרבה מאוד אורות שצקועים מאחור, הקורפטורים מלמעלה נחמים בוויידרז, אנחנו רואים גם כן פנגלים יפים מאוד, והאורות שעושים בורו בשביל להגיע כמה שיותר קרוב, קולוסים נסוגים לאחור עכשיו, קולוסוס ראשון אולי פול, אבל הקולוסים עדיין חזקים עם השדרוגים שלהם, גם כן יש לנו עכשיו שדרוגים לזלטן, קולוסים נסוגים, עושים מה שהם יכולים, נלחמים עם הרוג'ס בינתיים על הקרקע, רוב הסטוקרים נפלו, אבל הוויידריז עדיין באוויר וחיים, וזה אומר שהרוג'ס האלה ייפלו בקרוב, קולוסוס נסוג עכשיו לאחור, וויידריז כאן הולכים להמשיך לחסל את הרוג'ס, והצבא הקרקעי של זלטן חוסה לחלוטין, יש לנו כאן ניידיס נטוורק, שאני לא יודע מה הוא תכן לעשות איתה, אבל הצבא של לוטפ עכשיו כאן, ולוטפ עכשיו רוצה לחסל את היריב שלו, 159 ספליי לעומת 104 ספליי עכשיו, הקולוסוסים חזקים, קולוסוס אחד בלבד וזה מספיק, צ'ארג' לזלוטים, נכנסים פנימה, תוקפים את הרוטס, הזלוטים נופלים, עכשיו יחסית מהר, אבל ג'י ג'י של זלטן, אני יודע שהמשחק הזה גמור, הוויד רייז באוויר, זה היה יותר מדי בשבילו, אין לו שום סיכוי, אנחנו אפילו ראינו פה את ה... מה שזה לא יהיה? היכן שזה לא היה, אבל כן, הנה זה, הטמפלר ארכייבס והסטורם בשבילם והרוט את זה אלה שחשבתי שהם יעשו פה כוח בנזק עם קיל אחד בלבד ביניהם, אז זלטן לא שם לב מספיק לאפשרות שלו לעשות הרס על היריב שלו, גם כן היה כאן קנון שעלה ומנע מהם להציג עד כמה שאפשר, ותראו את הכמות בסיסים שלא תפחשב, כל המפה התרחב, מנע מהיריב שלו להתרחב, שלח כמה דארק טמפלרים וחיסל את הבסיס החשוב מאוד הזה של זלטן, ובהחלט שיחק יפה מאוד, חכם מאוד עם הוויד רייז, ניצח שחקן ברמה גבוהה מאוד, זלטן, משחק יפה מאוד של שני צדדים. תודה רבה לכם צופים יקרים שצפיתם, אני הייתי נועם וזה היה משחק סטארקרפט 2 ישראלי.